שזה יצא. אני קודם כל, הישיבה פה גם כן קשורה לרב עובדיה יוסף. כשאבא זצ"ל החליט להעביר את הישיבה ממונטריאול לירושלים, הייתה התנגדות גם בתוך המשפחה. אמרו, איך אפשר לסגור ישיבה? אי אפשר. זה דבר אסור לעשות אותו. אז אבא כתב לרב עובדיה יוסף. הרב עובדיה יוסף נתן את ברכתו להעברת הישיבה ממונטריאול לארץ. אז כבר הישיבה כבר קשורה בקשר אמיץ בעת היווסדה בירושלים. אני בעצמי, הייתה לי ההיכרות שלי עם הרב עובדיה יוסף, זה עם הספר שלו, טהרת הבית. הספר נפלא, ההלכות נידה. הספר הכי טוב שנכתב אי פעם, הלכות נידה. לפני הרבה שנים, לא היו, הספרים שלו היו כל כך מוכרים כמו היום, והגיע לידי את הספר הזה. אני גם כן הייתי צעיר, לא עניתי כל כך הרבה לשאלות בהלכה, אבל שתי נשים באו עם בעיה שלא יכלו לתאר את עצמן מספיק בזמן, ולא יכלו להיכנס בהיריון. ככה היה, היו שתי נשים כאלה. פנו אליי בבדיקה של הפסק טהרה, זה היה חום, בכל הספרים כתוב שחום בבדיקת הפסק טהרה זה לא טוב, צריך לחכות עוד יום, עוד יומיים, שזה לבן, ואז זה כבר היה מאוחר מדי כדי שיכנסו בהיריון. הספר הקדוש הזה, טהרת הבית, למדתי אותו. וראיתי שהוא כתב באריכות, באותיות הקטנות למטה, את ההיתר של החום גם בהפסק טהרה. ועל פי זה, אני ידעתי אז, אני לא פסקתי כל כך בהלכות בזמנו, אבל ידעתי שהרבנים לא יתירו דבר כזה. אבל ראיתי את זה בספר שלו, אז זה כבר לא היתר שלי, זה היתר של הרב עובדיה יוסף. ושתי האנשים האלו 9 חודשים אחר כך נולד להם ילד, רבותיי. זה מה שקרה. זה כוח של פסיקה. פסק אחרת מהמקובל. מבוסס, אין שום ספק שזה מבוסס. אבל זה לא היה מקובל. והנה זהו, אז ראיתי 9 חודשים אחר כך, זהו, נולדו ילדים בישראל. מה פסיקה יכולה לעשות? מה פסיקה יכולה לגרום? אז אני לא מכיר כל ההיסטוריה של הרב עובדיה יוסף, את הגאונות שלו כבר בגיל צעיר, את ההתמדה שלו העצומה, המסירות נפש שלו העצומה. אחרים יוכלו לספר את זה יותר טוב ממני. ואני רוצה לספר, להגיד כמה דברים מהדברים שלו, של פוסק הלכה. אני גם רוצה להדביר כמה דברים במה האיש הזה הוא גרם שלום בתוך החברה הישראלית, אבל פי שזה נראה הפוך. יש פה שני פסקים מאוד מאוד חשובים בעניין זה שלו, והפעילות שלו הפוליטית שהביאה לחזרה בתשובה של 10,000 יהודים, בעיקר מיוצאי צפון אפריקה או מיוצאי ספרדים בארץ ישראל. אני אתחיל לדבר על כמה פסקים שלו, על התשובות שלו. הוא היה איש עם כוחא דהיתרא עדיף, עם איזשהו כוח להתיר יוצא מן הכלל. הגמרא אומרת מה הפירוש כוחא דהיתרא עדיף? כי לאסור זה פשוט, כל אדם יכול לאסור. להתיר יותר קל, יותר קשה. להתיר צריך להיות גאון, לדעת את הדבר על בוריו, לא בערך. הרב עובדיה יוסף, לא רק שהיה, זה כולם יודעים, ידע את הכל, אנציקלופדיה, יותר מאנציקלופדיה. כשאתם קוראים תשובה משלו,
אז אתם, רוב הספרים שהוא מצטט, אתם לא שמעתם עליהם, לא שמעתי עליהם, לא מוכרים לנו. זה פשוט ידע עצום. אבל בנוסף לידע עצום, יש בהירות אדירה. בהירות אדירה. אתה שומע שיעור שלו, הדברים הקשים ביותר הם קלים, הם מובנים. הוא היה גאון עצום, אבל ידע לדבר ולהסביר את התורה לכל אחד. זה דבר מאוד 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 נדיר, רבותיי. להיות כזה גאון וכזה קרוב לכל יהודי ויהודי, שכל אדם יכול ליהנות ולהבין את השיעור שלו. יש שיעורים שנתן ברדיו, שיצאו בספר יחווה דעת, אני חושב בזה 6 חלקים. השיעורים האלה ניתנו ברדיו, וכל מי שקורא אותם יכול להבין. אולי לא יבין את הכל, יש דברים שמקופלים בתוך הדברים, אבל עיקרי הדברים מובנים. זוכר שפעם נתן שיעור רב סיגריישה, זה אחד מהסוגיות הקשות בהלכה. הכל מתחת קולו, כל הדברים הקשים נהיים פשוטים. בשליטה שהיא לא רק ידיעה גדולה ועצומה, אלא שהיא מסודרת. ויש לה גם כוח נוסף. יש תשובה של רב ארוכה מאוד. הוא יכול להגיד במשפט אחד החידוש של אותה תשובה. הנקודה של אותה תשובה. זה דבר פלא הדבר הזה. דבר פלא. לכן כשהוא מצטט תשובות ארוכות, לפעמים קשות, החכמים של הדורות הקודמים, התשובות שלהם היו מאוד מאוד עמוקות. היה גם פלפול גדול על הבנת הגמרא, על הבנת הסוגיה. הדברים לא היו, לא קל. תשובה של הרב חיים מויזר גרודז'נסקי, אחי זה תשובות גדולות, לא קל להבין אותן. או תשובה של הנודע ביהודה. זה לימוד, צריך לשבת, להבין את התשובה. לא פשוט. הוא יכול, רב עובדיה יוסף, משפט אחד. מה הנקודה? מה החידוש? מה הוא אמר? עכשיו, צריך לדון בזה. אם זה נכון, אם זה לא נכון, אם לקבל, לא נקבל. אז הש"ס, הראשונים, האחרונים בפניו, יכול לדון בהם בצורה שהיא מאוד מאוד בהירה, לקבל או לא לקבל, ולהגיע להכרעה מאוד מאוד ברורה. הוא לא פחד ללכת נגד המוסכמות בהלכה. והוא התנגד לשתי דרכים. אחד מגאוני עולם, וחס ושלום אני לא רוצה שישמע ממני איזה שום דבר הפחתה מהגאון הקדוש הזה. הוא הבן איש חי, הוא אדם עצום. הוא אדם עצום. הוא היה אדם עצום, גם ידיעות של הבן איש חי הם עצומות. הבן איש חי היה גדול בכל, גם בכל, בהלכה, בהגדה, בסוד, בכל. איש עצום, אין מה לומר. וכתב ספרי הלכה. ובספרי הלכה שלו יש גם השפעה של דעות מחמירות, או שבאים מהקבלה, או שבאים מפוסקי אשכנז. ובא הרב עובדיה יוסף באומץ לב גדול. זה אומץ לב גדול. ללכת ולפסוק אחרת. יש ספר, שהוא כתב, קוראים הספר הזה? מה? הליכות עולם. כל הפסקים ומה דעתו שונה מדעתו של הבן איש חי. זה לא שהוא לא כיבד את הבן איש חי, הוא כיבד כבוד גדול ועצום. אלא האמת הייתה עליו הכל, והבין שדרך זו היא גדולה, היא טובה, היא ישרה, היא נפלאה, אבל לא מתאימה לכלל ישראל. הוא רבן של כלל ישראל, לא מתאים לכולם. הדבר השני, בחכמי אשכנז התפתחה הלכה על ידי גאוני עולם.
צדיקי עולם, כמו המשנה ברורה, החפץ חיים. אין. הספר של המשנה ברורה זה ספר שאין כדוגמתו. אין כדוגמתו. השולחן ערוך נהיה ספר מאוד קשה להבין אותו. בגלל ריבוי הפרשנים. אתה רצית לדעת מה פסק השולחן ערוך, להבין את השולחן ערוך. אחרי שלמדת את הטור ובית יוסף ואת הבר והגמרות, אתה צריך לנתז ומגן אברהם ועוד ושח וכל הרבה אחרונים. של לימוד שכל אחד ואחד מהם הוא לימוד קשה. בא המשנה ברורה ופירש את השולחן ערוך וסיכם והביא את דברי האחרונים. לפעמים פסק כאלה, לפעמים פסק כאלה, לא תמיד לא חומרה, גם לפעמים לא כולה. עשה עבודה יוצאת מן הכלל. באמת רבון של כל ישראל. איך שהוא הביא את המשנה ברורה ללימוד לכולם. אתה לומד את השולחן ערוך עם תז ומגן אברהם, זה לימוד גדול, אבל זה לימוד לתלמידי חכמים. אדם פשוט לא יכול להבין את התז והמגן אברהם. להבין את המגן אברהם צריך ללמוד את המחצית השקל שמסביר את המגן אברהם. במילה אחת שלו צריך לרמזים, לגמרות, זה לא פשוט בכלל. באה המשנה ברורה, ולכן הוא קדוש עליון המשנה ברורה, והביא את לימוד ההלכה לעם ישראל. זה המשנה ברורה שהפך את ההלכה, לכל פחות אור החיים, ללימוד כללי לכל ישראל. זה צריך לדעת את זה. וגם בישיבות הספרדיות לומדים שולחן ערוך עם משנה ברורה. זה ככה זה. גם בפורת יוסף, לומדים עם משנה ברורה. אי אפשר לזוז בלי המשנה ברורה. הוא הפרשן הגדול והעצום. בנוסף, המשנה ברורה, בנוסף על הספר הגדול הזה, משנה ברורה, היה איש צדיק וקדוש. מה זה איש צדיק וקדוש? הוא החפץ חיים, קוראים לו החפץ חיים. הוא סך הכל הביא למודעות של כולם את הזהירות שלא לדבר לשון הרע. זה עבודה עצומה, והוא כתב עוד ספרים שצריך ללמוד אותם מהחפץ חיים, במצוות בין אדם לחברו, שיש מצווה שיהיו יותר מפורסמים. עכשיו, בא הרב עובדיה יוסף, גם חלק לפעמים על הרב משנה ברורה. צריך עוז, צריך תעצומות. בהלכות שבת כתב ספר שלם במקומות לוויתכן, מקומות שפסיקתו לא מסכימה עם פסיקתו של המשנה ברורה. יכול להיות שזה חולק, יכול להיות שזה לאשכנזים וזה לספרדים, אבל אין מה לומר שצריך תעצומות עוז. אחרי המשנה ברורה, בא בעם ישראל גם כן מאוד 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 גדול. רב אברהם קרליץ, שהיה צדיק גדול. וכתב ספרי הלכה, חזון איש, זה קשים להבין אותם. זה לא קל. דברים עמוקים מאוד. והפסיקה האשכנזית התבססה על המשנה ברורה ועל החזון איש. וזה יצר פסיקה למעשה מאוד מחמירה. טוב, כתב מסילת ישרים, שאנשים חסידים הם מתנהגים לחומרה, הם לוקחים בחשבון את השיטות המחמירות. אבל הבין הרב עובדיה יוסף שלא יכול להיות פסיקה לכלל ישראל. ולכן לא פחד, זה תעצומות עוז, לא פחד לכתוב את עיקר הדין שזה יהיה הלכה לכל ישראל. ובזכות זה הפך מלאכה שדומה למלאכה של המשנה ברורה. אבל המשנה ברורה הפך את השולחן ערוך לספר מובן, והרב עובדיה יוסף הפך את ההלכה שאפשר לחיות איתה, שאפשר להבין אותה, שאפשר להזדהות איתה, ולא לא לכנס את כל השיטות המחמירות,
מי שהלך על פי שיטות מחמירות, זה לא בגלל חיסרון ידיעה, זה בגלל יראת שמיים גדולה, לעשות את הדברים בצורה הכי טובה. היום, זה שמעתי מרב אחד, אמר, למה הולכים לחומרה? אומר, אדם היום בדירה שלו, רב משה שטרן שמעתי את זה, הוא אמר, אדם רוצה לקנות ספה. ספה, אפשר לשבת ככה בבית עם ספה. יש גדולי העולם, אין להם ספה, לא צריכים ספה. שולחן וכיסא מספיק להם. אבל היום אנשים רוצים ספה. אפשר ללכת, לקנות ספה, יד שנייה, בגאולה. 1,500 שקל. אפשר ללכת לקנה ובנה. חדש, 2,500 שקל. מה עושים אנשים? לא הולכים לא ליד שנייה, ולא לקנה ובנה. רוצים ספה איכותית, שהיא יפה, ונחליף אותה אחרי 10 שנים, עם אחרת. אז אם ככה זה בעולם החומרי, איך אנחנו לא נחמיר בעולם הרוחני? זה הדרך, זה שיטה, זה יפה. לא שזה לא יפה, זה יפה מאוד. ובא הרב עובדיה יוסף ואמר, אבל זה לא מחייב את כולם. אני אתן הלכה שהיא מתאימה לכולם. לכן יש בזה תעצומות גדולות מאוד. זה גאונות להגיע לדבר הזה. גם בענייני כשרות. אתם תוכלו לראות היום שיגידו לכם חייבים 2 תנורים, 1 לחלבי, 1 לבשרי. מעיקר הדין זה לא ככה. מעיקר הדין זה לא ככה. מי יסביר לנו את הדברים מתוך הגמרות, מתוך השולחן ערוך, להסביר את הדברים שהביאו אולי מי או מי להחמיר. מי יסביר לנו בצורה בהירה את ההלכה איך שהיא ואמת. זה הרב עובדיה יוסף. אדם, זוג נשוי, נדע אסור להעביר דבר מאחד לשני. ככה הלכה. לפעמים זה מאוד תוקע שצריכים ללכת לעמוד באוטובוס ויש ילדים. מאוד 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 קשה. אז כתוב בשולחן ערוך שאסור באמת להעביר אחד לשני. ככה כתוב בשולחן ערוך, לא יעביר. אז הוא הלך למקורות. זו שיטת רש"י. הרבה ראשונים חולקים עליו. אז הוא אמר, השולחן ערוך לא כתב בזה אסור, וכתוב במקומות אחרים, לא. בדת חסידות. בזמן שזה קשה מותר. תראו איך הוא נתן אפשרות לאנשים לחיות. זוכר כשהייתי, לא ידעתי את ההלכה הזאת, הרב עובדיה יוסף. בתחילת נישואים שלי לא היה לי רכב. להקים אוטובוס, אתה צריך לעלות את הילדים, יש לך 3-4 ילדים בגיל הרך, בגיל קטן. איך אתה עושה? נורא מוזר, אתה 1, 4, הרב עובדיה. נותן לנו את הפתרון. לפעמים זה כבר עולם גדול של פסיקה. אבל כשיש בעיה של עגונות, אנשים שלא יכולות להתחתן, וצריך למצוא פתח של היתר, אצל מי פונים? אצל הרב עובדיה. יש פה כמה גדולים בדור שלנו שמסוגלים לפתור את הבעיות האלה. הרב ברג'ל, הרב בוהרן, עליו השלום הרב משש, שהיה בחיים. אלה אנשים שאנחנו לא יודעים. הם יושבים לילות שלמים. איך למצוא דרך ולפתור ולהתיר לעת הצורך. רבן של ישראל, הוא בא לתת פתרונות לעם ישראל. זה עצום. הפסיקה שלו בכל דבר היא פסיקה גדולה ועצומה. הוא מאוד לחם שניתן את המקום הראוי לו לרבי יוסף קארו. שהפסיקה היא כפי השולחן ערוך.
אם אדם עושה כפי השולחן ערוך, בסדר. הוא יהודי בסדר, יהודי טוב. אבל אנחנו מפחדים, אבל יש לנו את הרב עובדיה. עכשיו אני רוצה לדבר על דבר שני. על איך, ולכן גם הציבור החילוני, שלפעמים נפגע ממנו, לא תמיד הבין את סגנון לשונו. אבל עם כל זה אוהב אותו. עם כל זה אוהב אותו. ואני אסביר לכם למה. הם הבינו שהדיבורים שלו זה מתוך אהבה. הבינו עוד דבר אחר, שבסך הכל, בפסיקה שלו, בשני דברים חשובים, הוא מנע שתהיה כאן מעם אחד שני עמים. פסיקה אחת, זה נמצא ביוחבי דעת. הוא כותב שמה, שדינא דמלכינא דינא נוהג בארץ ישראל, במדינת ישראל. פסיקה מאוד חשובה. אתמול היה לי מישהו ביישוב, איזה סכסוך עם שכן, השכן התלונן לרשויות, אז הוא רצה להגיד שהבן אדם הזה הוא מויסר, והביא דבריו של בנו של הרב יוסף, של הרב יעקב יוסף, שהיות שלא, את ההלכות האלה לא מכילים אותם על הפלסטינאים, זה דין דגזלנותא, אין דין דמלכותא למעשה. אין? אבל הרב עובדיה כתב בצורה ברורה מאוד, אין? שגם היום במדינת ישראל יש דינא דמלכותא. וצריך לכבד את חוקי המדינה שהם קשורים לכל המיסים, ארנוניות, כל התשלומים. הדבר הזה הוא מאוד חשוב. כי פה הוא הפך שהמדינה שלנו, המדינה של כולם. שלא שמי ששומר תורה ומצוות, אז הוא לא קשור לחוקי המדינה. לא, הוא קשור לחוקי המדינה. אנחנו לא קשורים לחוקי המדינה, שהם נגד התורה כמובן. אבל חוקי המדינה שלא קשורים לתורה, אלא קשורים לניהול המדינה, בא הרב עובדיה ואמר לנו, תדעו לכם, דינא דמלכותא דינא. אין לנו פה שתי רשויות. איך צריך לשלם או לא צריך לשלם. אבל פי שוודאי, מסכים עם עובדיה, כשנכנסו שני יהודים צריכים ללכת לבית דין של תורה, לא ללכת לערכאות, זה ברור. אבל צריך לדעת שהדינים, דיני העובדים, דיני זה, כל הדברים האלה, גם כשדנים בדיני תורה, לוקחים בחשבון את חוקי המדינה. את חוקי המדינה, לוקחים את זה בחשבון. אם אדם נזרק מעבודתו והוא מבקש פיצויים, להגיד, בתורה לא כתוב פיצויים. לא, דינא דמלכותא דינא, צריך לשלם את הפיצויים, מאוד חשוב. הדבר השני, אתם תאהבו פחות מה שאני אגיד עכשיו, כן? כי בזה הייתה מחלוקת גדולה נגד הרב עובדיה. גם אבא שלי זצ"ל יצא נגד הפסיקה שלו. הרב עובדיה בזמן אוסלו, הוא כתב תשובה מאוד מאוד ארוכה, כדי להתיר את ההסכם הזה, שבבסיסו הוא שענייני ההנהגה הפוליטית של המדינה, זה הפוליטיקאים צריכים לטפל. הוא כותב כמו שאדם הוא חולה, אם צריכים לחלל שבת או לא, שואלים את הרופא, הוא סכנה או לא. גם בענייני המדינה, מה צריך לעשות כדי לקיום המדינה, צריך לשאול את המדינאים. אבא שלי זצ"ל כתב מכתב מאוד ארוך, אנחנו למדנו את זה שנה שעברה, נגד הפסיקה של הרב עובדיה יוסף. על הפסיקה הזו של הרב עובדיה יוסף היא מאוד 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 חשובה. היא גם מנעה להפוך את המדינה שלנו כשתי מדינות, כשני עמים. מה שקשור לדברים שהם כלליים, סך הכל זה אחריות של אלה שעומדים על הגה המדינה. רק הם יודעים האם הסכנות, אם יש סכנה כללית לעם ישראל, אם נסרב. הם יודעים, צריך לתת להם את האמון, והוא מצא את הדרך ההלכתית לומר שיש מקום לדבר הזה. אז אפילו אם הרבה מתוכנו לא מסכימים עם פסיקה זו, היא חשובה ביותר בדבר הזה, שזה מנע
פילוג בתוך העם שלנו. אני חושב, זה עוצמה, זאת אומרת, זה ראייה, יש פה חזון, יש פה ראייה עצומה של האיש הגדול הזה. ואני רוצה עוד לסיום, אז אני אתן שהשיעורים יוכלו להתקיים במשך חצי שנה, מבקש סליחה מהרבנים שלקחתי מהזמן של השיעור. הקמת מפלגה. הקמת מפלגה זה דבר שהוא קשה מאוד. רבי גדולי ישראל אמרו, רבנים שלא יעסקו פוליטיקה. אני לדוגמה, לפני הבחירות הקודמות, אמרו לי להצביע בשביל המפלגה שהצבעתי בשבילה. לא רציתי לחתום. אני לא רוצה להיכנס בפוליטיקה. אנחנו מעל הפוליטיקה. הבין הרב עובדיה שבמדינת ישראל אתה רוצה להשפיע, אתה רוצה דברים בשביל התפתחות התורה, צריך להיות בהנהגה. אחרת, מי שבהנהגה הוא מחליט. אנחנו רואים את זה היום. מי שנמצא בהנהגה, נותנים כסף לזה, נותנים כסף למשהו אחר. אז אנחנו אם רוצים עולם של תורה חזק, צריך כסף לעולם התורה. בשביל זה צריך מפלגה. אז הוא לקח על זה סיכון גדול, כי בפוליטיקה יש לכלוכים גדולים מאוד. וגם במפלגה שלו היו בעיות גדולות מאוד מאוד מאוד. ולכן ההחלטה הזאת, ללכת בדרך זו, היא קשורה בתעצומות עוז. וזה כמו שהוא הצליח לפסוק נגד גדולי פוסקים אחרים, נגד המקובל. גם בדבר הזה. זה ללכת בדרך מאוד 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 מיוחדת. מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד מסוכנת, אבל אין ספק שבזכותו עשרות אלפי ילדי ישראל הם היום דתיים ולא חילונים. והדבר הזה הוא עצום. זאת אומרת, האיש הזה לא עסק רק בלימוד, לא עסק רק בכתיבת ספרים, הוא ממש טיפל בעם ישראל לחיזוק התורה. דרך זו כבר היה לו מצעירותו. בהתחלה כבר נתן שיעורי תורה, והבין עד כמה אי אפשר שאדם של תורה יהיה ספון בבית המדרש, אלא צריך שהחוכמות ירונה החוצה. וכך הוא עשה. והוא דרש לעם ישראל בצורה פשוטה, בצורה מובנת לכולם. הוא גרם להאהיב את התורה. ועם סכנות גדולות, שיש על צד זה, חילול השם שנגרמים ברגע שנכנסים לפוליטיקה. ולכן יש בו אומץ לב עצום, שהוא, ואנחנו, אני חושב כולנו, שהיום עוסקים בציבור ספרדי דתי, הזכות הגדולה שיש כאלה היום, כי כשיצאו מצפון אפריקה, כשיצאו מסוריה, מאיראן, הגיעו לארץ הרבה כמו שיצאו מתימן, הרבה נהיו לא דתיים, הרבה מאוד, שמו אותם בקיבוצים בכל מיני מקומות. היה צריך כוח עצום לחזק את עולם התורה. ואני רוצה להגיד לכם, במדינת ישראל זה העולם, זה המקום בעולם שהאחוז של דתיים יותר גדול מכל מקום אחר בעולם. כל מקום אחר בעולם, האחוז של דתיים הוא קטן ביותר, שההתבוללות היא 50%, בין 40 ל-60% לפי המקומות, או 70 או 80% במקומות מסוימים. ואז בארץ ישראל, במדינת ישראל, המקום הקדוש הזה, זה לא ככה. יש פה כמה אנשים שהם אחראים על הדבר הזה. אחד מהם זה הרב עובדיה. ודאי הרב קוק ותלמידיו, יש להם חלק גדול במציאות הזאת. אין שום ספק שכל הציבור הממלכתי דתי בא להביא ולהכניס בעולם הדתי הרבה אנשים שלא היו בעולם הזה בלי הגישה הזאת. ואחד האנשים הגדולים, בלי שום ספק,
הרב עובדיה יוסף. לכן פטירתו זה פטירה של אדם הכי גדול מבחינה הלכתית. אדם שעשה כל כך הרבה לקרב את עם ישראל לתורה, להאהיב את התורה. אז בנוסף לגדלותו, להתמדתו, לאישיות שלו, שיש כל כך הרבה ללמוד ממנו, וודאי עוד מעט יצאו ספרים, ואנחנו, כמו שיצאו על הרב מרדכי אליהו, ואז אנחנו נדע כל מיני דברים שלא ידענו עד עכשיו על גדלותו, על ייחודיותו, אבל אין שום ספק, רק מה שכבר יודעים, אנחנו רואים את הענק שבענקים שהיה האיש הגדול הזה. עכשיו עם כל זה ניתן את השיעורים להתקיים. אני מבקש סליחה אם לקחתי זמן מהשיעורים, אבל לא יכולתי לעבור לסדר היום בלי לדבר על הרב עובדיה יוסף. גם מבחינתי אישית, הדרך שלי בהלכה היא ממש מושפעת מהרב עובדיה. וגם בלימוד וגם בהלכה. בלימוד הרב עובדיה כתב בהרבה מקומות. ועוד לפני שבועיים, תראה גם זה גדלות. יש עיתון המודיע בצרפתית. הם רצו לעשות איתו רעיון בשביל העיתון שלהם. הרב עובדיה כבר היה מאוד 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 חולה. כוחות לא היו לו כבר. אבל ביקשו והסכים. ומי שבא לעשות לו את הרעיון, היה צריך להכין את הראש, לשמוע את המילים. והרעיון פה שם זה בצרפתית. זה רעיון כל כך יפה. הוא מדבר על חשיבות של לימוד התורה, הוא מדבר על הרבה דברים. אחד הדברים ששאלו אותו, זה לימוד הפלפול. ואז הוא אמר וחזר ואמר, שאדם צריך ללמוד אליבא דהלכתה. אדם צריך לרדת להלכה. וזה ודאי מסר גדול, לקחתי ממנו. ובישיבה אנחנו משתדלים ללכת בדרך זו. לתת חשיבות גדולה ומרכזית להלכה. זה דבר אחד. דבר שני, בפסיקה, אני כשנבחרתי להיות הרב של היישוב כוכב יעקב, עשיתי דרשה ראשונה שלי ביישוב. כן. אז אמרתי בהחלט שפסיקתי ההלכתית היא תהיה, לא אומר כל פעם, כל מקום, אבל בגדול, על פי ההוראות, על פי הפסיקות של הרב עובדיה יוסף. היוסף לא למדתי איתו, אבל הוא רבי ומורי כבר הרבה שנים. שהייתי בחוץ לארץ, והייתי צריך לנסוע ממקום למקום. אז לא היו רכבות מהירים כמו היום, ללכת מונטריאול לפריז לקח 8 שעות. אז הרבה זמן 8 שעות. אז אחד הספרים שהייתי לוקח ללמוד, זה היה התשובות יביע אומר. למה? אתה קורא תשובה שלו בנושא אחד, אז הכל פרוס בצורה כל כך בהירה. את השאלה, את המקורות בגמרא, את שיטות הראשונים, את דעות האחרונים ואת הסיכום. אז אני באמת לא שמעתי הרבה שיעורים ממנו באוזניים שלי. אבל הוא ליווה אותי ברכבות, שעות ושעות היה לי כמו חברותה עם הרב עובדיה. כל כך כואב שהאיש הגדול והקדוש הזה הלך. וודאי יש מצווה ללכת ללוויה, כך כתוב בהלכה, כשפוסק גדול הולך, מבטלים תורה ללוות אותו. עכשיו נשאלה השאלה, אלה שצריכים ללכת לחתונה. הפסיקה היא ברורה, ללכת לחתונה.
ככה היה פוסק הרב עובדיה, אני אומר לכם בצורה ברורה, כי זה גמרא מפורשת. מפורשת במסכת שבת. מה הגמרא אומרת? דוד המלך נפטר בשבת. זה ברור לשאול את דוד, את החכמים. הוא היה מונח בחמה, בביזיון. והכלבים היו רעבים, כלבים. מה צריך לעשות קודם? פסקו, החיים קודמים, כלבים. לא יודע איזה כלבים זה היה, אולי איזה בני אדם, לא יודע מה זה היה. זה נורא מוזר הגמרא הזאת, כן? אבל זה בא להגיד לנו, אם יש לכם מצווה לעשות, עם חבר שלכם שמתחתן, אתם לא יכולים להשאיר אותו, בלי השמחה הזאת. אני אומר לכם, זה הפסיקה שהיה פוסק הרב עובדיה, אני בטוח, בלי שום ספק. בלי שום ספק. אנחנו רואים בכל כך הרבה פסקים את האנושיות של הרב עובדיה יוסף. את ההבנה של האנשים, ההבנה של המציאות. כן. פשוט אישה פעם סיפרה לו שבגדה בבעלה, אם לספר לבעלה. פסק לה לא לספר. כן. אמר, גדול כבוד הבריות. כן. יש עוד טעמים נוספים רבותיי. גם האגרות משה פסק אותו דבר. פסק אותו דבר. אני לא יכול עכשיו להסביר לכם למה. כי זה לוקח יותר מדי זמן. אבל הוא גם כתב שצריך למנוע את הביזיון הגדול של האישה הזאת. זה גם אחד הטעמים שלו. אצלו אין מה לומר, אפשר להגיד על תורתו, כל דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. איך קוראים לזה? הנחמה שלנו, שיר לנו את הספרים שלו. גם זכה להעמיד ילדים, תלמידי חכמים גדולים ועצומים, ממש גדולים ועצומים. הרב יצחק, הרב מחולון, הרב אברהם, הרב דוד, יש פה, לא יודע את כולם, הרב משה, תלמידי חכמים עצומים. הוא השאיר ילדים, השאיר תלמידים, והשאיר מערכת עצומה של ספרים. אנחנו בעזרת השם נמשיך ללמוד את הספרים שלו, וככה נוכל לומר בפה מלא, צדיקים גם אחרי מיתתם נקראים חיים. ובעזרת השם, מחר היה לי תוכנית לשיעור הכללי, שנה את התוכנית, אנחנו נלמד תשובה אחת מתשובותיו של הרב עובדיה, להתבשם מתורתו, מיראתו, מאהבתו האינסופית לתורת השם, אהבתו האינסופית לעם ישראל, והוא ימשיך ללוות אותנו, הוא ימשיך ללוות אותנו, וזה האמונה שלנו. השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך. השם יודע מה שהוא עושה, וכנראה שזה מה שצריך להיות. ואנחנו מקבלים את זה כמה שזה קשה לנו באהבה, ואנחנו יודעים שהתורה שלו, המעשים הטובים שלו, הם דברים נצחיים ממש. תודה רבה רבותיי.